שלום לכם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-27 בספטמבר 2016. אנחנו מתחילים את הבוקר שלנו היום עם ירח באריה במשולש לאורנוס. זה זמן שבו אנחנו יכולים לעשות דברים מחוץ לקופסה, אנחנו יכולים ליהנות מדברים שאנחנו עושים פעם ראשונה, אנחנו יכולים לפתור דברים בדרך יצירתית. אנחנו צריכים להבין שיש לנו חצי יום עם אנרגיה טובה, כי ב-12 הירח הופך להיות שחור והאנרגיה יורדת והופכת להיות הרבה יותר נמוכה. רק בשעה 1:30 בלילה הירח נכנס לבתולה במשולש למרס, כך שאם אנחנו נשארים ערים יש הרבה אנרגיה הלילה, אבל זה יכול גם לעשות לנו חלומות אקטיביים מהרגיל. מה עוד קורה בשמיים? מרס נכנס לגדי היום, עושה את הפעולות של כולנו. מרס הוא כוכב הפעולה, ההגנה, העשייה, עושה את הפעולות של כולנו לאחראיות יותר, לשקולות יותר. בעצם הגיע השלב שבו אנחנו מבינים איך הפעולות שלנו משפיעות על האנשים סביבנו, ואנחנו גדלים, אנחנו מתבגרים בדרך שבה אנחנו מתנהגים עם העשייה שלנו, היוזמה שלנו, והיצרים שלנו גם כן. הופכים להיות מאופקים יותר ובוגרים יותר. ופלוטו, הכוכב שהוא כמו מרס כפול 3, הולך סוף כל סוף לתנועה ישירה, ואנחנו נוכל לחוות תהליכים של התבגרות רגשית בצורה יותר סדירה, בצורה יותר ליניארית, וכל התהליך של העיכול, במיוחד של המקומות הטראומטיים, במיוחד של המקומות שנמצאים מתחת לפני השטח, של אותה לבה רגשית שנמצאת אצל כולנו וזזה מתחת לפני השטח, של מה שקורה לנו בתת מודע, הופך להיות עיכול שהוא הרבה יותר טבעי ופועל בצורה ליניארית וסדירה. אז שיהיה לנו יום מצוין, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.